חבר'ה. רק לחברי הכנסת. לחברי הכנסת. רק לחברי הכנסת. אני מבקש לעצור, ליישר קו. תחזירו את אדום מוסר. או שנעצור אותו. קדימה. תראה לי צו שמונע מאיתנו. תראה לי צו. את רשאית. איזה זכות אתה נוגע בי? תודה רבה. מי אתה בכלל? עבריין? מי שיעבור, נעבור אותו. הלו. רק בבקשה לא עולים את היד. גם אתה תרים. בסדר גמור. אין בעיה, בסדר גמור. הלו. השלום בירושלים קבע שאתם עוברים על החוק. מי שיעבור יעצור. הוא קבע שמותר... במדים שמתייחסים לשוטרים. כולם עכשיו להתקשר למשטרה. כולם להתקשר למשטרה. אילן יכולה להתקדם? לא, אילן, מה? אין לך עילה, אתה כרגע עושה עבירה וחבל שעלית על הדבר הזה ותתקפלו לאט לאט כדי שלא יהיה אי נעימות. זה הכל. את אתה רשאית? עושה מעשה בלתי חוקי, את אתה רשאית מנצל את המעמד שלך כאן עם כל הקבוצה הזאת כדי את למנוע רשאית מאיתנו. לעבור ואני מאפשר לך. אני באה לך, אני משלחת. למה הם של עוברים? שגרירים תראה איזה לשעבר. הפרת סדר. תראה איזה הפרת סדר. המתנחלים כל עוברים האינתיפאדה ואנחנו בגללם, לא? הפרת סדר. בית המשפט העליון קבע שהם מפרים את הסדר. למה הם עוברים? שעופו מפה. אין איתנו בשום סמכות להמשיך, ואני מבקש לשלוח לכאן כוחות משטרה אמיתיים כדי ש... יש כאן, זה לא, אין כאן כוחות משטרה אמיתיים. כנראה, תראי, המשטרה הזאת לא אמיתית. כולם מאחורינו. סליחה חברים.